מבקשת, אם אני זוכר, שנקרא לה לפי השם המקורי שלה נחמה, ווורה נמצאת? אתם שומעים? כן. ורה נמצאת. ואלנה נמצאת? מה? כן, אלנה פה. לא, אני לא שומע, אם אלנה נמצאת. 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 ובלה נמצאת, והאם דניאל נמצא? לא, טרם. דניאל טרם, אוקיי. מתחילים לא, להקליט, דניאל לא שלמה? נמצא. כן. מתחילים להקליט? אתה מוקלט. זה התחיל. אוקיי, אז היום 4 ביולי 2022, זוהי הפגישה האינטראקטיבית של קבוצת הלימוד בזום מספר 185. ואני שמח שבזמן האחרון קבוצת הלימוד שלנו גדלה ב3 חברות חדשות. האחרונה שמצטרפת היום בפעם הראשונה זאת אלנה, ואני שכחתי את שם המשפחה. אלנה, מה שם המשפחה שלך? שפירה. יש גם את תוספת אוקראינית, אבל את הורדת. דוסי סגנון אוקראיניק. אוקראינית, בסדר. אז אנחנו היום ממשיכים ישר, חוץ מהקדמה קטנה שלי כמו תמיד, ממשיכים ישר לקרוא את הסיפור של חיים גרדה זיידס וניקלח, ומכיוון שאלנה פעם ראשונה מגיעה, אני יכול לבקש מבלה לשלוח לה את הסיפור? אלנה, תשלחי לי בבקשה בצ'אט את כתובת המייל שלך. כן. כן. בסדר, בינתיים שלמה, אתה יכול להעלות עמוד 23 של זיידס וניקלח, אם אני זוכר. עמוד 23 במסך. לורה, יש את הסיפור אצלך? את קיבלת במייל? נדמה לי שוורה מצא את זה לבד. אני מצאתי, פשוט אין לי מייל שלך, אז אני מצאתי, הורדתי אותו, ממונטריאול ספרייה. כן. יפה. בלה, את שלחת לה, אבל היא לא יכלה לפתוח. לא, אני לא שלחתי, אני לא ידעתי את המייל שלך. ורה, תכתבי גם את המייל בבקשה בצ'אט, שאני ארשום. אוקיי. תודה. תודה. יופי. עכשיו אני אגיד כמה מילים לפני שנתחיל לקרוא, בגלל דווקא שקבוצת הלימוד שלנו גדלה בחברים חדשים, וגם בשביל הישנים וגם בשביל עצמי, אני רוצה בכמה מילים להגיד מה אנחנו עושים מאז מאי 2020. זאת אומרת, זו השנה השלישית. This is the 3rd year. We are in an interactive form, reading, translating and commenting Yiddish literature. ואני מנסה להסביר לעצמנו, לכולנו, מה אנחנו עושים. ואם אני מסתכל אחורה על כל השנתיים פלוס, הרי יש 2-3 מטרות של הפגישות האינטראקטיביות האלה. המטרה הראשונה זה, מכיוון שכולכם יודעים לקרוא יידיש, המטרה הראשונה זה לנסות להבין קצת יותר עמוק את השפה. אתם יודעים,
בדרך כלל כשקוראים טקסט, מי שלא יודע מילה, אז הוא מסתכל על המילון, אבל אמרנו כבר בעבר, שהמילון מסביר מילה אחת ביידיש במילה אחרת בעברית או בשפה אחרת. זה לא מספיק לדעתי כדי להבין שפה. יש עומק הרבה יותר גדול במשמעות של המילים שהמילון בדרך כלל לא מסוגל למסור. אז זה דבר אחד שאנחנו עושים. אנחנו יורדים יותר לעומק של הבחירות הלשוניות של הסופרים. זו מטרה אחת. מטרה שנייה, אנחנו קוראים ספרות יידיש ומנסים להבין מה ספרות זאת, שהיא ספרות בת מאות בשנים, תורמת להבנה של עצמנו כיהודים. במה הספרות הזאת תורמת לזהות היהודית שלנו, ואנחנו עושים את זה במשך כל השנתיים, על ידי כך שאנחנו מנסים לראות מה הם האסוציאציות של הטקסטים הספרותיים, גם עם טקסטים ספרותיים אחרים ביידיש, וגם עם ההיסטוריה התרבותית של העם היהודי. והדבר השלישי, אנחנו מנסים ללמוד איך להבין טקסט ספרותי, על המטאפורות שלו, על הדימויים שלו, כי טקסט ספרותי זה לא כמו הוראות להפעלת מכונת רחיצת כלים. I'll say it in English. A literary text is not a text which teaches us how to operate a washing machine. Because the washing machine, when we read how to operate it, uses, I would say, the semantic meaning of words. While operating a washing machine, we read in the explanation how to operate it, we read a word, and the word has only one meaning. Push the button to the left or to the right. In the words which explain us how to operate a washing machine, there are not associative meanings. This is a semantic meaning of words. But in a literary text, the words are used with a poetic meaning, which means that the meaning of the words is much more richer, and we need to know much more about the culture, the Yiddish culture, in order to understand the words of a literary text. Before a couple of meetings, I mentioned an article of one of the great literary critics in America, whose name is Kenneth Burke. And he wrote an article, The Semantic and Poetic Meaning. What is the difference between the semantic and poetic meaning of words?
And this is exactly what we are doing during our meetings when we explain literary texts. And you will see examples of that in every text and every meaning of words we will touch while reading a literary text. If there are a question or a comment, please say it now. If not, we will begin reading the story of חיים גראדה. יש איזה שאלה, הערה, תגובה? Ich will etwas sagen, es ist Nechama. אין מומנט, תגידי מי מדבר, כן. Nechama. כן, מה את אומרת? Wir haben gelernt den Satz, und hat gesagt, dass die Skenen seien Amei ha'aratzim, ja, etwas. Und das ist gewesen für mir etwas ein Schock. Und ich habe gesucht auf dem Internet und zu sagen, als ein Jid ist ein Am ha'aretz, das ist sehr controversial. Das ist geändert ein bisschen die Chassidim, nicht Kegen, aber und die Misnagdim, das ist ein bisschen nicht schön zu sagen. Okay, Nechama, say it now in English what you said just now in English. I said that when you mentioned the Skenim in the story, Chaim Grade meant as they seien Amei ha'aratzim, yeah? I say that. Okay, you say that. Lefi Chaim Grade's right. Literatur, right? Das ist Meinung, yeah? Right. Und das ist given. Was a shock to me, but because when you say, I mean, maybe we say somebody is plain or poshet, but to say Am ha'aretz, this is that is a nicht sehr a schlechte Sach. Yeah. Nechama, I reached my goal during the last lecture. I wanted to shock someone in the group, and you were shocked. But in this moment, we will not discuss it on the basis of Grade's text, because it will be clear at the end of the text if I am right or not. But what you said, what is an Am ha'aretz, and how can we say about a Jew that he is an Am ha'aretz? This is a thing which I want to react. Very interesting that you are offended. So I understand that I can say about the Jew that he is an Am ha'aretz. Let me tell you and all of you one or two jokes in Yiddish about Amaratzi. In Yiddish literature and in Yiddish humor, there are scores of jokes about Amaratzi. But because I tell you one of those jokes to show you, all of you, that in Jewish culture, there is a way to look at Jews like Amaratzim. Before that, I want to define what do we mean when we say that a Jew is an Am ha'aretz. Okay? A Jew is supposed, during all the centuries until at least Second World War, a Jew is supposed
to learn from the Cheder and until his last day to learn Torah, to know to read the Torah, to know to pray, to read the prayer, etc. This is a supposition that goes together with the definition of a Jew. And I guess that all of you will agree with me that a Jew without prayer or without learning from the viewpoint of Jewish education is a non-existing entity. Now, one of the jokes, which I guess I told you in our meetings, but I don't remember if you remember, and I'll tell one of the short jokes. I'm trying to look at one. Let's say a Jew hears during the year, while speaking about the Jewish year, he hears that Asara B'Tevet, there is a tzom. How do you say tzom in English? Psalm. Fasting. To fast. To fast. So a Jew hears that in Asara B'Teves you have to fast. And he says in Yiddish, Asore B'Teves darf ich fasten. The 10th day of Tevet, of the month Tevet, I have to fast. Asore B'Teves darf ich fasten. But he doesn't know Hebrew because he's an Am Haaretz. He didn't learn enough to understand that Asara B'Teves is the 10th day in the month of Teves. And he explains to himself Asore B'Teves in Yiddish. And he mixes the Hebrew words, and he says, and this is the joke, Asore B'Teves, as Sore, Sarah, the wife of Abraham, Asore is in Kasten. Teva in Hebrew, the death place where you put the death. Asore B'Teves, Asore is in Kasten, darf ich fasten. If Sarah, the wife of Abraham, is in the sacrifice, I have to fast. He didn't understood at all about what we are speaking, about which day we have to fast. This is one of the jokes Professor Dov Saddam told us at the Hebrew University when we were his students. What I want to say to Nechama and to all of you, to be an Am Haaretz is a historical fact that in the Jewish people, in the history of the Jewish people, not taking into account that the Jew has to learn from his childhood, there were people who didn't know enough Hebrew to understand the prayer or to understand the Torah. So what Nechama said, that you cannot speak about the Jew as an Am Haaretz, is first of all not true. There were, of course, in spite of the ideal of the Jewish people during centuries, that the Jew has to learn all his life, the sociological fact was that there were people who didn't know enough and were called Am Haaretz.
מישהו רוצה להגיב על זה בקשר לנחמה ובקשר למה שאמרתי? בדרך כלל, כן, בלה, כן. בדרך כלל הביטוי עם הארץ, יש לזה, אומרים בור ועם הארץ. כן. ובור זה ממש illiterate, זאת אומרת, מי שלא יודע קרוא וכתוב. כן. אז זה מה שיש לי להגיד. לא יודעת אם אני מוסיפה משהו. את כן מוסיפה, מכיוון שבור ועם הארץ, גם במקורות שלנו, כי אם אנחנו מתרגמים, if you translate the word עם הארץ, means the people of the land. זאת אומרת, אנשים בארץ ישראל, שהם כל כך פשוטים וכל כך illiterate, שהם לא מבינים את התרבות היהודית הישראלית של העם שלהם. ובגלל שהאידיאל החינוכי בעם היהודי, ולא ניכנס לזה עכשיו, היה תמיד האידיאל החינוכי, שכל יהודי צריך לדעת לקרוא ולכתוב וללמוד את התורה ולדעת להתפלל, אז אם מבחינה סוציולוגית היו אנשים, וזה בכל עם, יש שכבה שלא מגיעה לאידיאל, אז קראו להם עמי ארצות, עם הארץ. Ich habe gelernt, es ist noch einmal, ich habe gelernt, dass Efter in Talmud oder andere Mekoros, sie seien geschrieben, sie seien subhuman, nicht Menschen. Wer wird Nechama? Ja. Ich bin nicht sicher, I am not sure that you are right. Am Haaretz in the sources, in the Jewish sources, they don't appear as persons who are not human beings, as you say. They are simply appeared as people who don't know the first or most primary elements of the Jewish culture, that's all. As in any people, in any nation, there are people who are illiterate. So also in the Jewish people, notwithstanding that the ideal was education, there were always illiterate people, and this was a source of a lot of jokes in Yiddish humor. Das ist verkehrt von einer Ben Torah und einer Talmid Chacham. Das ist verkehrt. Exactly. This is the opposite of a Ben Torah. Right? Okay. אני רציתי להגיד משהו, וזה כל הזמן בורח ממני, עדיין בעניינים האלה, אבל מכיוון שאני לא נזכר, אז אם מישהו רוצה להגיד משהו טוב, אם לא אנחנו הולכים ישר לסיפור של גראדה. מישהו רוצה להגיד משהו? אני רק רוצה להגיד, אמנם חשבתי לסוף הפגישה, שאני לוקחת חופשה, פסק זמן מהקבוצה הנהדרת הזאת, כי אני צריכה להגיש הצעת מחקר, הצעת מחקר לדוקטורט. לדוקטורט. ואני, ברגע שאני אגיש את הצעת מחקר הזו, אני חוזרת אליכם. יופי. אז טוב שאת... תשמרו לי מקום בבקשה, כן. כן, טוב שאת מודיעה לכולנו, ואנחנו נשתדל להתעזר בלעדייך, אבל אנחנו עכשיו יש לנו תוספת של עוד 3 חברות חדשות, ואנחנו נחכה לך, וכרגע אנחנו ניגש, האם שלמה העלה
במסך את זיידה סוני נקלח עמוד 23. אני העליתי, השאלה אם אתם רואים. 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 אז האם, שלמה, אתה זוכר בעמוד 23 איפה סיימנו? אני חושב... שלמה? האם צבעת את המקום או מישהו צבע את המקום? אני חושב שאנחנו בעמוד 20. קרטופל, מילה אחרונה זה קרטופל. קרטופל, כן. אז באיזה מקום שלמה גמרנו? מה המשפט האחרון שקראנו בפעם? אני חושב בין מנהלת קרטופל. כן, זאת אומרת כאשר, ואני חוזר, אני זוכר במה מדובר, כאשר אחד הזקנים, when one of the elderly people in the Beit Midrash speaks about the Torah, and he says that Torah is like water, and we explained what he meant then, and then he says that Torah is like fire, because he says fire illuminates places which are dark, like a cellar where we keep kartoffel, where we keep potatoes. This was the place we reached, the last place we reached. איזה שורה שלמה זה עמוד 23 מלמטה, מלמעלה. מלמעלה זה 1, 2, 3, 4, 5, שורה חמישית מלמעלה. Okay, so אנחנו מתחילים בשורה we will begin now to read page 23, line 5 from above. רק רגע, פרופסור, תרשה לי להעיר לך. יש לי הרגשה שאלנה לא מבינה אנגלית. אתה טועה. אלנה, את מבינה, אלנה, את יודעת עברית, את יודעת יידיש ואת יודעת אנגלית, נכון? אבל אני מעדיפה היברו. במקום אנגלית. אלנה, אני לא הבנתי. את מבינה אנגלית, נכון? יא. אוקיי, אז ההערה שלך, שלמה, לא סליחה, עוזרת ולא מפריע. אני מבקש סליחה. אוקיי, עכשיו ברגע שהעלינו את העניין של השפה האנגלית, שכולכם מבינים, אני נזכרתי בעוד הערה שרציתי לספר לכם, דבר סנסציוני שעוזר לפגישות שלנו. בזמן האחרון, כמו תמיד, אני נכנס לפגישות המוקלטות שלנו ביוטיוב. כל פגישה שמעלים ביוטיוב, ומעלים את כל הפגישות שלנו. בזמן האחרון עוד לא העלו את 3 הפגישות האחרונות, ואני מקווה שאפרים ברקוביץ' יעלה אותם בקרוב. אני פתאום רואה שפגישות 80, 81 ופגישות 70 וכמה, 75, 76, פתאום יש ביוטיוב 86 אנשים מן העולם שנכנסים, 85 אנשים מן העולם שנכנסים, וזה הרבה יותר נכנסים מאשר בפגישות מספר 64, 65, ואני לא הבנתי מה קרה פתאום שנכנסים בפגישות האחרונות שלנו כפול 3, כפול 4 פעמים יותר. האם למישהו מכם יש תשובה לזה? לי יש תשובה. שלמה,
האם אתה יכול לשער מה פתאום בפגישות האחרונות שלנו יש פי 3 ופי 4 יותר אנשים מן העולם שנכנסים לראות את הפגישות? אין לי מושג. בלה. אותה תשובה. אני יכולה, ורה. ורה, מה את אומרת? לדעתי, בגלל שאתה התחלת להסביר באנגלית, הרבה יותר אנשים הצטרפו. כל הכבוד. אני מוריד את הכובע שאין לי על זה שהבנת את זה מיד. אין לנו תשובה אחרת אלא כאשר נחמה הצטרפה אלינו לפני חודשיים, אני חושב, כן? והתחלנו בסביבות פגישות 70 וכמה, גם לתרגם לאנגלית ביחד עם התרגום לעברית. כנראה שאנחנו פתחנו חלון בשביל אנשים בעולם כולו שרוצים ללמוד יידיש, אבל עברית לא מספיקה אצלם, באנגלית, כמו שוורה אומרת, זה ההסבר היחיד. ואני שמח שאנחנו עשינו את זה הודות לנחמה, שנחמה יודעת אנגלית, אבל ברגע שנחמה הצטרפה, אני התחלתי לחשוב למה לא לפתוח גם לאנשים שרוצים ויש להם מוטיבציה ללמוד יידיש ולתרגם טקסט קודם לאנגלית ואחר כך לעברית כמו שאנחנו עושים. וברגע שהתחלנו לעשות את זה, אני חושב, I think in the moment we began to translate texts of Yiddish literature into English and also into Hebrew, we are reaching a new goal, which is very important when we are learning literary texts. And the goal is that by translating into English a Yiddish text and subsequently by translating a Yiddish text into Hebrew, אנחנו מחדדים, we are sharpening our understanding of the use of Yiddish words, Yiddish metaphors, and Yiddish similes, and this helps us, I am sure, to understand better a literary text. If what I am saying now is not clear enough to you, I am sure that when we will go ahead, I will give examples how it helps to translate into English and into Hebrew. And since all of you know English, first of all, it will better our English, because as I told you once, I never learned English, and in the Hebrew University, we read a lot of English articles in all the topics we learned. So I had no other chance than to try to learn a little bit English. So you will correct me if I am not exactly translating. And at the same time, we will sharpen our understanding of the Yiddish text. Okay. So, Shlomo, after the potatoes, read, please, the next sentence. You mean after the kartoffel? After the kartoffel, yes. Die Ingelach haben lieb gehabt, sich einzuhören in die Reihe von die Melamdim mit kama Teamim. עד כה.
הילדים... Now you read again 2 or 3 words in Yiddish and then you translate. כן. Die Engelach haben lieb gehabt, הילדים אהבו, lieb gehabt sich, הילדים אהבו einzuhören, להקשיב, in der Red von den מלמדים, את הדיבור של המלמדים, מכמה טעמים. Okay, now please translate it into English. The Engelach, the pupils, the children. The little kids. כן. Little kid. Haben lieb gehabt. Loved. They loved. Loved to listen in one moment, Anna is entering. רגע, לא הבנתי. No, I just said that Anna is, I was letting Anna. שלום, שלום. שלום, אנה, בוקר טוב, תמשיכי לשמוע מה שאנחנו עושים. כן, שלמה. Dinge haben lieb gehabt, zu lesen, die Reit von den Melamdim. רגע, עד לפה. To hear the words of the Melamdim. The elderly people in the Beit Midrash pretended to teach the little kids. I say pretended, but we didn't read yet what they did as Melamdim, as teachers. But I want to ask you about another word Shlomo read in order to sharpen our understanding of the word einzuhören. Nechama. My question. Okay. Gerade could write die Jüngerlach haben lieb gehabt zu hören. They love to hear. Because without sich einhören. Why wrote Grade, instead of hören to listen, he wrote sich einzuhören? What can you say about that? Ich hab gehört das Eindruck, hört sich ein. Listen up, listen carefully, heed what you're hearing, maybe. Okay, one moment, Nechama, you heard very good, hört sich ein, but the verb of what you heard, the infinitive, the name of the verb is einzuhören. I am asking, what is the difference of the meaning between the verb einzuhören compared with hören? This is my question to you. Compared with zu hören? No, hören. Oh. Let the part zu. Einzuhören and hören. What is the difference in the meaning, Nechama? I think that einzuhören... רגע, שלמה, אני מדבר עכשיו עם נחמה. סליחה. בבקשה. Es ist ein bisschen anders, aber nicht nur Herren, aber Herren gut. Herren, was sie... תודה רבה. Herren... You said, you gave the exact response. Herren is to listen, einzuhören, because of the prefix ein, which means into. As you said, is to listen well. So hören is to listen, einhören or einzuhören, to listen well. תודה רבה נחמה. Even more is to pay attention. To pay attention, yes. Exactly. This is a synonym to pay attention. It's not only to hear, but to hear with cop, okay? With your head. hören זה לשמוע, ואינzuhören זה להקשיב, לא? זה ההבדל. בדיוק. טוב, בלה, משפט הבא. Erstens,
Erstens hat man derweil nicht gelernt. Zweitens hat man geredet zu sie wie zu der Erwachsene. Und drittens, und drittens hat dem Rebens weiße Bord ausgesehen wie ein ganzer winterdicker Wald. אוקיי, לפני שבלה מסבירה ומתרגמת, מה שאמרתי קודם, גראדה מיד אומר לקורא, אני קראתי להם מלמדים, אבל הם לא מלמדים, לפחות בינתיים הם לא לימדו אותם שום דבר. בלה, תתחיל לתרגם קודם באנגלית, 2-3 מילים ביידיש. כן. אז erstens hat man derweil nicht gelernt. So to begin with, they in the meantime did not learn. Zweitens hat man geredet zu sie wie zu der Erwachsene. Second, they were talked to as they were adults. The elderly people talk to the child like they are adults. What is the proof of that? Because Grade Kodem told us that the elderly people told to the little kids. They wanted to teach them, but they are not teachers. So instead of beginning to speak with the kids, like you have to speak with kids when you want to learn them, what did they say to them? Torah is like water. No, behemet. How can you speak to children of 7 or 8 years old with metaphors? So Grade is explaining us that these elderly people have good intentions, but they are not qualified at all to be teachers. Ken, Bella. Und drittens hat dem Rebens weiße Bord ausgesehen wie ein ganzer winterdicker Wald. And third, the white beard of the Rebbe looked like a forest in the winter. Which means that the children, more than hearing what the elderly told them, they are looking at them and at the bird of them. They are perhaps listening very well, but in reality, they are wondering about the bird. How do you say the bird? Not the birds, but the הזקן של הזקנים. בלה, עוד משפט. Mehr nicht, in Wald ist winterkalt, beeis bei dem Rebensbord ist warm und man kann sich behalten in ihr Gedichtenisch. עד פה. Okay. Mehr nicht, more than that, in Wald ist winterkalt. Mehr nicht, one moment, Bella. Mehr nicht, I wouldn't translate more than that. Mehr nicht, I would translate, but instead of all that. Okay, so instead, in Wald is winterkalt. At the forest, the winter is cold. Bees bei dem Rebensbord is warm. While in the beard of the Rebbe, it's warm. Und man kann sich behalten in ihr Gedichtenisch. And you can hide in its thickness. The board is very thick. The thickness of the board. Yeah, it's very thick. Bella, as what you read now, Grade is accentuating more and more what Nechama received as a shock when I said that the elderly are Amaratzim. Because what Grade is saying now, the elderly people in the Beit Midrash
think that they will be teaching the little kids Torah. But instead of that, what is happening in the so-called learning situation in a Beit Midrash? The children hören sich ein. They are perhaps listening, but in fact, they are not listening what the elderly people say, because even if they were listening, they wouldn't understand that Torah is like water, Torah is like fire. What the little children are doing, they look at the bird, which look like in the winter, like the snow. But Grade says the children feel that in snow, the snow is cold, but in the Beit Midrash is warm. And they are looking at the birds like a makom where they can have refuge from the cold outside. And this is the reason because of what they came to the Beit Midrash. So Grade is teaching the reader, don't think that the children are now learning something. Don't think that the elderly people are teaching them, even though they want to be melamdim. The primordial thing of the presence of the little children, 7, 8 years old, is because outside is cold and inside it's warm. This is the real, exact historical situation between the two world wars. בינתיים, הזקנים לא מלמדים שום דבר. אם הם מסוגלים ללמד, זה אנחנו נראה בהמשך. מי מהמצטרפות החדשות רוצה לקרוא? בואי נבקש מאלנה שסיפרה לי באימייל שהיא למדה אצל מרים טריל ולמדה אצל ויגנט בלונדון יידיש, ואני השתכנעתי שהיא ברמה של כולכם. בבקשה, אלנה, תקראי משפט ביידיש. אלנה, שומעת? אויסר. שומעת. כן. שומעת. תתחילי באויסר. אם את מצאת את המקום. שלמה, אתה יכול להצביע עם האצבע על המסך? כן, אני מצביע, אני לא יודע אם היא רואה את הסימן שלי. Außerdem kneipt nicht der Rebbe wie der Tate und schreit nicht wie die Mama. Der Rebbe redet still, also still, als man hören kann. Glätt über den Kopf und sein Wort glätt über die Backen. Seitenweise. רגע, יש שם נקודה? יש. אז עד לנקודה. עכשיו, אני לא כל כך קלטתי את כל המשפט, אז אולי נבקש משלמה לחזור על המשפט. אויסר? אויסר דם, kneipt nicht der Rebbe wie der Tate und schreit nicht wie der Mame. Der Rabbi... רגע, אני גם לא הבנתי. אויסר דם, מה עוד קראת? kneipt nicht der Rebbe wie der Tate und schreit nicht wie der Mame. עד פה. עכשיו, אויסר דם... רגע, חוזרים, מי שקורא עכשיו זה אלנה. אז חוזרים לאלנה, תנסי לתרגם אויסר דם, איך תתרגמי לאנגלית? לאנגלית אני לא יכולה לתרגם, אז לעברית. אני יכולה רק לשמוע אנגלית ולהבין. אוקיי,
לעברית את יכולה? אם זה קל, אם לא, אז את לא חייבת, אז אנחנו נתרגם. אני לא חייבת. קנייפ, את לא אני יודעת חייבת, מה עושים זה. קנייפ. לא, אז זה טוב שאת כן שומעת ומבינה. לצבות. לצבות, כן. קנייפ, כן. אוי סרדם, את יכולה לתרגם לעברית? במקום זה, חוץ מזה, כן? חוץ מזה, כן. קנייפ, עוד פעם, בלה. צובט, צובט. דרבי קנייפטנית. קנייפטנית. איך היינו אומרים באנגלית קנייפן? אני לא יודע איך אומרים באנגלית. פינץ'. איך? פינץ'. So what Grade says is that רגע, עכשיו אני מדבר, אני מסביר. מה שגרדה אומר, כמו שהוא אמר קודם, הילדים לא כל כך שומעים מה שהזקנים אומרים, מה שמעניין את הילדים זה הזקן ושחם בבית המדרש, ויש עוד דבר שמעניין את הילדים, שהרבה, כן? זאת אומרת שהזקנים, הרבה קנייפטנית, הזקן לא צובט, כמו האבא. הילדים מיד מתרגמים את ההתנהגות של הזקנים ומשווים את ההתנהגות להתנהגות של האבא בבית. האבא בבית, כשהוא מנסה ללמד את הילדים, גם האבא לא מורה כמו שצריך. אז he pinches them, הוא צובט אותם כשהם לא קוראים נכון. זאת אומרת, גם האבא הוא לא מורה טוב, הוא לא יודע לחנך. וגם הזקן בבית המדרש, הוא לא כמו אבא, הוא יותר טוב מהאבא. כי האבא צובט וזה כואב, אבל הזקן בבית המדרש, חוץ מזה שחם בבית המדרש, גם לא צובט, אז זה טוב מאוד. הוא לא מכאיב לילדים. עכשיו, אלנה, המילים הבאות. לא הבנתי מה המילה קנייף, סליחה, אבל... קנייף זה לצבות. לצבות. שלום דניאל, לא ידעתי שנכנסת. לצבות. האם המילה קניפל, האם המילה קניפל נגזרת מקנייפט? אני לא בטוח ואני לא הייתי רוצה להיכנס עכשיו לדיון פילולוגי, אבל כמו שקניפל זה קשר שאתה עושה למטפחת כדי לשמור שם כסף, כמו שהאישה שומרת כמה מטבעות בתוך מטפחת שהיא קשרה, כן? אז קנייפן, ברגע שאתה צובט, כן? אתה מפעיל לחץ גדול על שטח קטן, כן? אותו דבר כשאתה עושה קשר במטפחת, אתה מפעיל לחץ גדול על שטח קטן של המטפחת. אם זה אותו דבר או לא, אינני יודע, אבל מבחינה פילולוגית יש איזשהו קשר, מבחינה זאת שקניפל, הקשר שעושים במטפחת כדי לשמור כמה מטבעות, וקנייפן, הלחץ שמפעילים על הילד ולמכאיבים אותו כדי להעניש אותו, יש לזה איזה, מבחינה פיזיקלית, דבר דומה. האם כולם הבינו את ההסבר שלי בעברית, או שאני רצוי שאחזור על אנגלית? מישהו צריך הסבר באנגלית? מהו הקשר בין קניפל וקנייפן?
כן? האם השתיקה הזאת... קנייפן זה כמו קנייפה, כמו רסטורנט? לא. לא. קנייפן זה to pinch באנגלית. זה לתפוס בין שתי אצבעות חלק מהאור של הילד. כדי להגיד לו, לא טוב מה שאתה עושה, ככה לא עושים. אוקיי. מי ממשיך עכשיו את מה שילנה קראה? יש עוד כמה מילים שאת קראת, אולי תחזרי עליהם ונתרגם. דרבה קנייפ נתבידתתה, ומה עוד כתוב, אלנה? לא צועק כמו מאמה. למה כתוב צועק? איך כתוב ביידיש? שרייט. שרייט, נכון. והרבה לא צועק כמו האמא. רבותיי, גרדה פה באופן לא ישיר, indirectly, הוא מספר לנו איך הילדים של הזקנים, ההורים של הנכדים, מחנכים את הילדים. האבא צובט, he pinches them, והאמא צועקת עליהם. הדור השני, הבנים של הזקנים לא יודעים לחנך את הילדים. הם צועקים עליהם והם צובטים אותם. זו לא דרך לחנך. ולכן הילדים הקטנים, הנכדים בבית המדרש, שמחים שהזקנים, הסבים שלהם, לא צועקים עליהם ולא צובטים אותם, ובבית המדרש חם, אז כבר טוב להם בבית המדרש. אבל האם המצב הזה מספיק כדי ללמד אותם משהו? האם הזקנים מספיק יכולים ללמד אותם? גם אם הם לא נוהגים באלימות, violence, כמו האבא והאימא של הילדים? בואי נראה את ההמשך. ורה, בבקשה, תקראי הלאה עוד משפט. ורה, את שומעת? כן, שומעים אותי? כן, כן. בבקשה. Der Rabbi redet still, also still, als man hört ihm kaum. Also still, רגע, לא הבנתי. Also still, אז man? redet ihm kaum. אז man hört ihm kaum. תרגום. תחזרי, der Rebbe redet still. תתרגמי לאנגלית. אפשר לעברית, פשוט אפשר לעברית, בבקשה. שלוש שפות זרות בבת אחד זה קצת יותר אל כדאי. תדאגי, אנחנו משלימים מה שאתם לא עושים. תתרגמי לעברית, der Rebbe redet still. רבה מדבר שקט. ובאנגלית אני מתרגם, the rabbi speaks silently. הלאה. אז הוא השתיל כל כך שקט, אז מן רדת עם כהן. אז מן הרט. הרט. אז מן הרט עם כהן. תרגום. כל כך שקט, שאנשים בקושי שומעים אותו. כן, לא אנשים, אלא הילדים. עכשיו אני הילדים. חוזר על כל המשפט בתרגום לאנגלית מלא. The rabbi
the rabbis, זאת אומרת, הזקן, the elderly people, speaks silently, so silently, the children feel that the elderly people speak so silently that you cannot hear them. So Grade is adding one more feature to the inability of the elderly people to teach the little children, because he says the elderly people speak so silently that you cannot hear them. So the children, even if the elderly people wanted to teach them, they cannot hear them. So we heard now what Gadi said, that the situation in the Beit HaMidrash is really not a learning situation. It's true, Gadi says, it's a better situation than in the house of the children, because the elderly people don't pinch them, the elderly people, the mothers don't cry on them, but the elderly people are not good teachers, because when they try to teach the little children, they speak so silently that the little children cannot hear them. And when you are teaching someone, if you are not speaking clearly and loudly, your teaching is not a teaching. ואני חוזר לעברית ואומר, כל מה שקראנו היום עד כאן, גראדה מנסה להסביר מה שאני אמרתי לנחמה בפעם שעברה. הזקנים האלה רוצים להיות מלמדים, אבל קודם כל, גם אם הם היו יודעים ללמד, הם לא יודעים להיות מורים. The situation, המצב בבית המדרש הוא קטסטרופלי. אין המשך. There is not continuity. There is not educative continuity between generations. The children of the elderly people, the sons of the elderly people don't know how to teach their children. The elderly people don't know how to be teachers even if they wanted. And as I say to Nechama, at the end, I think that Grade will show us that the elderly people don't know even Torah, or more than to read a Hebrew word. So if I am correct, what Grade is telling us now is the sloppy, how did I call it? The sloppy... Slippery slope. The slippery slope. המדרון החלקלק. דור אחר דור, התרבות היהודית נחלשת. The slippery slope means that one generation after another, during 3 generations, the grandfathers, the sons, and the grandchildren are not able to continue the golden chain of Jewish identity by Jewish education. This is, in my opinion, the terrible and original message of Grade's story. If I am right or not, we'll see when we are going and reading further more.
שלמה, המשפט הבא. glatt über den Kopf und sein Bord glatt über die Backen. One moment, שלמה. התחלת בהתחלת משפט? כן. אחרי נקודה? זה נראה כמו נקודה, כן. מה שתי המילים הראשונות? רק אז זו שתיל הזמן הרט עם קוים, לא גלט... מן, לא מן, מם עין נון זה מן. מה? אמרת, זו שתיל אז מן, לא אומרים מן אלא מן. אז זו שתיל אז מן הרטינישט, כן. הרט עם קוים, גלט über den Kopf und sein Bord glatt über die Backen. זה סוף המשפט. כן. אז הם הרטינישט גלט über den Kopf. מישהו יכול לעזור לי להבין את המשפט? לא. זה מה שוורה קרא, אז מהרט עם קוים. עכשיו מה ששלמה קרא. רגע, בלה. אז מה שאת אומרת, אז מהרט עם קוים נקודה. כן. אז זה לא אמרתם לי. רבותיי, אם אנחנו לא נקרא נכון את המילים, ולא נגיד, ולא נקרא את הפיסוק נכון, לא נבין אף פעם. אז בלה, איך מתחיל המשפט הבא? גלט איברנקופ. אז זה לא גלט. זה משפט חדש. שלמה, תתחיל את המשפט, גלט איברנקופ, כן. גלט איברנקופ, und sein Bord glatt über die Backen. עד פה. תתחיל לתרגם, תחזור על המילים 2-3 ותתרגם. גלט über den Kopf. תתרגם. גלט, אני חושב שזה מחליק, לא? לא, הדבר הראשון זה מי זה הוא. מי זה הוא? זה הרבה, הוא מספר פה על הרבה. אתה צריך להגיד, אני לא רוצה שנבין לא נכון. גלט איברנקופ, הוא הרבה כביכול, זאת אומרת הזקן, כן? הרי הוא עוד לא רבה. הוא חושב שהוא רבה, רגע, הזקן חושב שהוא רבה, אבל הוא לא רבה, הוא זקן. גלט איברנקופ. אז מהי הפעולה החינוכית שגרדם מתאר? הזקן מלטף את הראש של הילד. הלאה שלמה. Und sein Bord, ואת הזקן שלו, הוא מלטף גם את הזקן שלו. לא, שלמה, אתה צריך לקרוא עד סוף המשפט. גלט איברנקופ, und sein Bord גלט איברנקופ. והזקן שלו מלטף... לא, שלמה, אתה מדבר כשאני מדבר ואף אחד לא שומע. תקרא את המשפט ביידיש. Und sein Bord glatt über die Backen. תתרגם. והזקן שלו מלטף את הלחיים. של מי? של הילד. נכון. אבל קודם תרגמת אחרת, אמרת שהוא מלטף את הזקן שלו הזקן, וזה קרה כי לא קראנו עד הסוף. עכשיו תקרא את המשפט כולו, עוד פעם כולו מההתחלה עד הסוף, ואני אתרגם לאנגלית, כן. גלט über den Kopf und sein Bord glatt über die Backen. Okay. I am translating into English. He איך אומרים to glet, ללטף? Caress. He caresses. He, the elderly person, caresses the head of the little child, and the bird of the old person caresses the cheeks of the little child. So what we have here, מה זה, סליחה, מה זה קרסס? Do you know the other word? ללטף. אוקיי. מה שגרדה אומר, what Grade is telling us... I'm showing you, Anna, like this.
like this. What What Grade is telling us now is that the maximum of the educational action of the elderly people until now is that the elderly people, one of the elderlies, caresses the head of the little child, and the bird, because he's near to the little child, the bird of the elderly people caresses the cheek of the child. This is not education. In the meantime, the elderly people are not teaching anything to the little children. And let's see when we read more, if at the end there is an educational action or not. And Grade is מותח אותנו. Grade is, איך אומרים מותח באנגלית? Grade is putting us as readers in attention. What are the elderly people able to teach the little children? The children came to the Beit Midrash because it's cold outside and they want to be warm. The elderly people want to use this situation to teach them Torah. Will Grade reach the point where there will be an educational action or not? Let's see. Bella, המשפט הבא. Zeitenweise weint nicht wie ein Jüngel auf dem Kohl. In sich weint die Rebbe, man hört kaum wie klippet, nur von seinen Augen gießen sich Tränen, bis sein Bord wird nass wie ein Matschalke. Wie ein was? Matschalke. את המילה הזאת אני לא מכיר. מם א' ת' שין א' למד מצ'לקה. מרוסית. מרוסית. יופי, אז פה יעזרו לנו יודע רוסית. מה זה ברוסית? כן, מה זה? מצ'לקה. גם זה פולנית זה מצ'לקה קצת, אני יודע, אבל... רגע, ורה אמרה משהו, קודם ורה, מה זה מצ'לקה? אני לא יודעת איך זה בעברית בדיוק, רגע אני אשאל את בן שלי. אוקיי. בינתיים אנה, מה זה מצ'לקה? מצ'לקה, גם אני שמעתי, אבל זה I'm not sure. אוקיי. מה ששמים סבון מעל זה, ואחר כך אנחנו... מצ'לק. ספוג. אפילו אני יודעת, כן, ספוג. אוקיי, עכשיו יש לנו מה שבלה קראה, יש לנו פה משפט, מה זה טרגי, מה זה חזק. גרדה מנסה לתאר לנו איך הזקנים מנסים ללמד את הילדים. What Bella read now, and soon she will translate, this is a tragic sentence because Grade is trying to tell us how the elderly people try to teach the children and are unable to be teachers. Bella, 2-3 מילים ביידיש ומתרגמים באנגלית. כן. Zeitenweise weint once in a while he's crying. Who is he? The Rebbe. The elderly person. So what Grade tells us that the elderly people are trying to teach the children, right? They are trying to teach them to read Ivre, to read in the Siddur. And what is happening? Grade says, zeitenweise,
how did you say, Bella, zeitweise? Once in a while, I think. Once in a while the elderly person is trying to teach them, instead of going straight to teach the little child how to read in the Siddur, he is crying. Okay? What was it in Yiddish, zeitweise? Zeitweise Winter. Zeitweise, the elderly person is crying, so he cannot emotionally do his duty as a teacher, but he's overwhelmed by his feelings. What are his feelings? We can guess. He wants to teach the little child to read in the Siddur, but instead of that, he's crying. We have to guess. He's crying because he is unable, Nechama. He is unable to be a teacher. He is unable to be a teacher because he himself doesn't know enough to teach. מה אתם אומרים על האינטרפרטציה שלי? בלה, מה את אומרת על זה? נשמע הגיוני. He is frustrated. Exactly. You said the real term. The elderly person is frustrated, who wants to be a teacher, but he has no the knowledge and no the means to be a teacher. שלמה, מה אתה אומר? האם זה ככה? אני לא חושב שיש אינטרפרטציה אחרת לטקסט הזה. אוקיי. נחמה, מה את אומרת? Ich bin maskim, aber wenn ich habe gelernt die Satz, ich habe gemeint, als das Jingel, die Englach oder ein Jingel hat gewähnt, nicht der Socken. Ich habe gemischt. Yeah, you have gemischt. The exactly reading is that we are speaking about the elderly person. ורה, מה את אומרת? האינטרפרטציה נכונה? לדעתי כן. לדעתי כן. אוקיי. אלנה, מה את אומרת? Ich bin maskim mit Interpretation. לא הבנתי מה את אומרת? Ich bin maskim mit eurer Interpretation. ihr seid מסכים. אוקיי. אנה, מה את אומרת? כן, גם אני מסכים. אוקיי, אז אנחנו יכולים להמשיך בלה עד באמצע התרגום. המילים הבאות ביידיש ותרגום. אוקיי, אז אני חוזרת על מה שקראתי קודם. Zeitenweise Winter, nicht wie ein Jingel auf dem Kohl. So once in a while he is crying, not as a child loudly. אוקיי, בלה, תפרשי את זה. שהוא בוכה, הוא זאת אומרת הזקן. הרבי בוכה, אבל לא בקול רם. לא בקול רם, כמו שילד בוכה. כמו שילד בוכה. זאת אומרת, הבכי של, אל תקראי לו רבי, הבכי של הזקנצ'יק, הוא כמו שאת אמרת בלה, he cries because of his frustration. זה העניין. נחמה, אני חושב שהאינטרפרטציה שלי, שהם המרצים, הולכת ומתחזקת. עדיין אין הסבר מלא, אבל אנחנו הולכים לכיוון. We are heading to my interpretation that we are dealing with elderly people in Beit HaMidrash who are supposedly המרצים. בלה, המשפט הבא. In sich weint der Rebbe. תרגום. The Rebbe is crying to himself. Because of frustration. המשפט הבא בלה. אבל מדברים כאן על הרבה, בכל זאת זה, אתה כל הזמן אומר the elder person, אבל כאן כתוב the Rebbe.
זה לא אומר שהוא הרבי, it doesn't mean that he is a רוב, או The elderly person in his function as a Rebbe. He wants to be a Rebbe, okay. כן, כן, אנחנו מסכימים. מנהרת קוים וארחליפת. He is hardly being, no. It is, we are, לא שומעים אותו, לא שומעים איך we are שהוא... hardly able to listen how he's crying. חליפת זה מייבב, זה יותר... crying out of mourning, I think okay, mourning. Crying out of sorrow. Yeah. Okay. תמשיכי. Nur von seinen Augen gießen sich Tränen, but from his eyes tears are being poured. Bis sein Bord wird nass wie eine Metschalke, until his beard becomes wet as a sponge, as a matchalke. Okay. מה יש לכם להגיד? תראו, המשפט הזה הוא, הייתי אומר, משפט מפתח. It's a central phrase in the story. האם למישהו יש מה להגיד על המשפט הזה? דניאל שומע אותנו? כן, שומע, אבל אני במקום שקשה לי להתרכז. אתה יכול להגיד משהו על החשיבות של המשפט? משהו על מה? סליחה, למה אנחנו חושבים שהמשפט הזה חשוב בסיפור? זה מתאר כל הקושי של הרבי הזה לחנך את הילדים אולי. נכון. שלמה, מה אתה אומר על המשפט? אני חושב שיש פה שאיפה חזקה מאוד של הזקנים ללמד ולהביא לשיפור אצל הילדים מול ההכרה שהיכולות שלהם חלשות, הם לא מסוגלים לעשות את זה, ומכאן הבכי, והבכי הוא לא בכי שהוא קורע שמיים בארץ, אלא הוא בכי שקט של תסכול. כמובן, מה שגרדי נתאר, משהו ספציפי. מה? מה אתה אומר, דניאל? לא, אני לא במקום שאני יכול... לא, אני רק אומר, יש לי משהו להגיד יותר כללי, להגיד את כל הנושא הזה של החינוך ושל, אם קוראים את זה קונפליקט של דורות, זה לא משהו ספציפי לדור הזה ולמקום הזה, אבל כמובן. אתה גומר את המשפט, היית באמצע המשפט. כמובן מה? שגרדים... לא שומעים אותך, דניאל. דניאל? לא שומעים אותך. אוקיי, אני חושב ששלמה ודניאל ביחד, אני יודע אם שומעים אותי, אבל... אני רוצה להגיד קדימה. שלמה ודניאל הסבירו לנו, לאור כל מה שקראנו, באמת, רגע, אני יכול לדבר? מותר לי לדבר, הבנתי, עכשיו אני מנסה לסכם, ואני אומר שהמשפט הזה, דניאל, תן לי לדבר, אני אומר שהמשפט הזה, על פי מה ששלמה ודניאל אמרו, ומה שאנחנו הסברנו ותרגמנו, אנחנו נזכור את המשפט הזה, כי נדמה לנו, לכולנו, שזהו משפט מרכזי, שממנו הסליפרי סלופ ילך יותר ויותר למטה, ומכיוון שאני רוצה למהר ולהתקדם, כן, ולא לעבוד על קריאה נכונה, אני מבקש מבלה לקרוא עוד משפט.
Fragt man ihm, ob verwas erwähnt, entfer sehr modne. Ich wein... לא, רגע, תרגום. אוקיי. Fragt man ihm, ob verwas erwähnt, לאנגלית. when he is being asked why he is crying, כששואלים אותו, למה אתה בוכה? למה הוא בוכה? entfer sehr modne. He's answering... יש, את לא, פעם שנייה, את הטט לא שומעים. entfert. entfert sehr modne. He's answering very weird. very weird. הוא עונה מאוד מוזר. כן. רגע, בלה, לפני שאת ממשיכה, בלה, לפני שאת ממשיכה לקרוא, למה את חושבת שהוא עונה מוזר? הוא עונה כנראה תשובה שאף אחד לא חיכה לה. כן, אבל למה הוא לא עונה בצורה ברורה? לי יש תשובה, אבל אני שואל אותך, למה את חושבת הוא עונה בצורה מוזר שאחרים לא מבינים? כנראה שהסיטואציה לא נוחה לו, הוא לא נמצא נכון, באזור הנוחות שלו. ויכול להיות שהוא בעצמו לא מודע למה שקורה לו, כי הרי הזקן הזה בבית המדרש הוא לא פרופסור לפסיכולוגיה, והוא לא יודע אפילו לנתח את עצמו. זו ההשערה שלי. בואי תמשיכי נראה. אנה, את שאלת משהו? נכון, אנה. סליחה, I was interrupt you. The מוזר, it's not strange? Yes. Okay. Ich wein, weil meine Einiglich darf nicht kein Seiden. הופה, רבותיי, גרדה, אני תמיד אומר, הוא גאון. תשמעו מה שאומר הזקן. תתרגמי בלה. So he's answering, I'm crying because my grandchildren do not need grandfathers. אוקיי. איך את מבינה את זה, בלה? אני בוכה כי הנכדים שלי לא צריכים סבים. איך את מבינה את זה, בלה? הוא מרגיש מיותר. בדיוק, זאת אומרת, הוא מבין באופן אינטואיטיבי שהוא שבר כלי, שהוא לא מסוגל ללמד אותם. הוא לא יכול לנתח את זה במילים אינטליגיביליות, במילים שאחרים יבינו, אבל הוא פתאום מבין שהוא he is good for nothing. רבותיי, אפילו אני רוצה לבכות. Grade is touching here a very, very sensitive chord in each of us. We are, I guess, all of we are believing that there is a continuation, or there should be a continuation of transmission of Jewish culture from generation to generation. But this rabbi, this elderly person in the Beit Midrash suddenly cries because he feels that he is not able to be the transmitter to his grandchildren. But the reason is, I say, because he was not able to be transmitter to his children. We have here a tragic situation. בלה, עוד משפט. טוב, יש משפט אחד עד סיום הפסקה. נכון. Der noch verkeichter sich und hust, hust so lang, bis kann mir nicht abhaben dem Atem. כן. Der noch verkeichter sich und hust, כן. then, after what he answered. Afterwards. After his words, כן? Verkeichter, he's choking. He's choking, yes. He cannot speak anymore. Und hust, and
איסקאפין. נו, להשתעל. הוא משתעל. איסקאפין. קאפין. אוגוסטה זוי לנג, הוא משתעל כל כך הרבה זמן. He's coughing so much time. He's coughing so long, bis kann nicht abhaben dem Atem, until he cannot catch his breath. Right. He's choking. הוא משתעל כל כך הרבה שהוא לא יכול לתפוס את הנשימה שלו. יפה. לא יכול לתפוס את מה? את הנשימה, אוטם. כן. זהו סוף הפסקה? סוף הפסקה, כן. סוף הפסקה. אני חושב שעוד מעט נגיד על זה משהו. כן, אנחנו מסיימים כאן, אבל we finished exactly the description of Grade, how the elderly people in the Beit Midrash are unable to be teachers to their grandchildren. And this is what I said to Nechama during the last meeting, that it seems that they are Amaratzim, and Grade is describing at length and in depth how they feel themselves, the elderly people, that they are not able even to teach the little children to read in the Sidur Ivre, to read Hebrew words. And this is a tragic ending, but the story goes on. And I am very curious, I don't remember how Grade describes the slippery slopes. But it's actual, Professor. It's very actual, till the now. עכשיו, אם מישהו רוצה לשאול שאלה או להגיד, אם לא, אנחנו מסיימים כאן. יש שאלה, commentary? Ich will fragen die Siebe, für was sie seinen Amei Ha'oratzim. Sie seinen Odem, sie seinen naiv, sie seinen wie Tame Wasser. תמי ואטה, כן. נחמה, רגע, מי מדברת? נחמה? אוקיי, נחמה, השאלה שלך זוהי ההתחלה של הפגישה הבאה, איפה שיהיה לי לפחות 5 דקות לענות לשאלה שלי. תזכירי לנו, בפעם הבאה, ביום חמישי, תשאלי את השאלה בהתחלה, ואני אשמח מאוד לענות, כי יש מה לענות לשאלה, ואנחנו גם נשאל את כל חברי הפגישה, כי אני רוצה לדעת מה גם דעתכם. אז תודה רבה לכם, ולהתראות ביום חמישי, ואנחנו מאחלים לבלה שהיא מהר